סטלין, גם אלה שהחזיקו בגרסה הסטליניסטית של הסוציאליזם חזרו בהם, ומאותו רגע והלאה הם התביישו להודות שעל זה הם התפלגו. אוי, זו הייתה בדיחה גדולה, הפילוגים האלה. היה שם מכות אנחנו מכירים אחת כזאת. אני זוכרת כילדה, דיברתי שם לפני שהמשק החדש הוקם, שמו בחדר האוכל. יד חנה? יד חנה לא התפלגה? לא, אבל היא כתבה שבני הזוג נפרדו, והילדים הופרדו, וגני הילדים הופרדו, והבריכה הייתה יומיים לזה, יומיים לזה, כל מיני דברים. ואסור היה לדבר אחד עם השני. הסבתא שלי שלא ידעה מילה עברית אמרה בגרמנית אני אוכל... גם אני לא הבנתי, הייתי ילדה, אבל זה לא... אף אחד כיום לדעתי לא מבין. כיום, אבל אז היום אין אידיאולוגיות. הילדים... ואת לא מעריכה את זה, את לא מעריכה את העובדה שאנשים היו יכולים להרוג אחד את השני בגלל עקרונות. מה? הפנאטיות הזאת. יש לנו עכשיו גם כן. מה את מעדיפה על זה? את מעדיפה על זה? דני. רגע, מה עם יגאל עמיר? מה עם יגאל עמיר? זה גם אחד שהוא היה מוכן להרוג בגלל עקרונות. כסף למשל. על עקרונות, בסדר? לא. יכול להיות שהיו עוד סיבות, אבל זה לא... אתה יודע כמה היא רבה, היא הגיעה לעקרונות, מה לא רבנו על עקרונות? לא רבנו. מה? עוד מאז שזוני קיים. על מי? היא לא מרגישה. אני רבה על עקרונות, אבל עומדת על שלה. עומדת על שלי זה דבר אחד, אבל כיום את יכולה... מי שעומד נגדך אז הוא רב. לא, אבל תעני לי בכל אופן השאלה. איזה שאלה. מה השאלה? מה? אני אענה לך אחר כך. לא, אני חושבת שהיה שם, כן היה שם.